הנה צריכה לצאת בלה של הכותנה, תראו איך הוא מוציא את הבלה של הכותנה. אתם רואים איך הבלה של הכותנה יוצאת מהכתפת. הופ. הנה. הבלה של הכותנה יורדת. יורד אותה לקרקע. זאת היא הטכניקה של הוצאת בלה של הכותנה. עכשיו זאת הכתפת, ככה זה נראה הבלה של הכותנה. הרכבים שלנו נעמנו, הנה הכתפת נסגר, וזה הנופי פה. אני עובד איתם, עושה להם בפיקוח.